אהלן, עוד תיתי כרמים בערי שומרון, תגיד לו. אני מיד מתקשר להגיד לו. מיד אנחנו פותחים קו. דובי, תודה רבה. עצם העניין, אנחנו מתחילים. שלום לכם. גם היום, כמו בכל יום, נפתח עם חזרה אחורה בזמן. והיום אנחנו חוזרים 39 שנים לאחור אל הקירתה של העיר ימית. הזמן דחק היום לחיילי צה"ל. בשעות הצהריים, כך לפי התכנון, תסתיים מלאכת הריסת העיר. מבנים יפוצצו. הקשיבו, הקשיבו. בשעה 11:00 מפנה צה"ל את אזור ימית. העיר ימית ריקה, לא נותר אף אחד? רק בדואים בוזזים מסביב. רק בדואים בוזזים מסביב. רק בדואים. והעורבים השחורים. משפחת פרחן, המשפחה האחרונה מוותיקי החבל ומראשי התנועה לעצירת הנסיגה בסיני, החלה במסע רגלי. לאורך הדרך המוליכה מעבר לקו הירוק, עולה משפחת פרחן לירושלים בצעדת אבל הפגנתית. אני רואה את הנסיגה כטרגדיה, אבל קיבלנו החלטה והחלטנו ללכת ולנסות להתמיד בשלום עליו חתמנו. אני מצטער מאוד. חברת הכנסת גאולה כהן, אני קורא אותך לסדר בפעם השלישית. קריאות הביניים באולם הלכו ותחפו. חברת הכנסת גאולה כהן הוצאה מאולם המליאה. אנחנו נלחמים היום על השלום. אשרינו שזכינו לך. כן, יש קשיים בשלום, יש. יש מחובים בשלום, יש. יש קורבנות למען השלום, יש. כולם עדיפים מקורבנות המלחמה. בשעות הצהריים נותרה ימית ריקה ממתנגדי הנסיגה. עיר חרבה, מעלה עשן, והריסותיה נראים למרחוק. תמונות אחרונות של עיר שהייתה ונמחקה מעל פני האדמה. הערב התוכנית נפתח ביפו, שם הותקפו היום ראש ישיבת ההסדר המקומית ומנהל הישיבה בידי ערבים. נתנאל איזק, המשנה לראש עיריית לוד, ידבר איתנו על האלימות הגוברת אצלו בעיר. יאיר אטינגר יעמיק איתנו בהיסטוריה של נטורי קרתא אחרי מותו של מנהיג הארגון בארצות הברית, וגם פיני רבינוביץ', אביה של דסי, זיכרונה לברכה, שנפטרה מסרטן, יספר לנו על המאבק שהוא מוביל למען הכרה בשכול האזרחי. הפסקה של דקה ואנחנו מתחילים. כשכל העולם שואל את עצמו מה למדנו בתקופת הקורונה, חברי עמותת המורים כבר יודעים את התשובה. מה למדנו? תסתכלו. הפעילויות של עמותת המורים הצילו אותי בתקופת הקורונה. הן היו פסק זמן מטירוף העבודה. זה היה הזמן שלי להעשיר את עצמי וללמוד דברים נוספים. וגם פשוט ליהנות. ההרצאות היו מרתקות ומחכימות. מלאות השראה, קיבלתי כלים להיות גננת טובה יותר ולהעשיר את הידע ואת היכולות שלי מול הילדים. ויש גם מלגות. הסתדרות המורים בשיתוף עמותת המורים מעניקה מלגות לאלפי עובדי הוראה. בשמחתי, גם אני זכיתי במלגה ללימודי תואר שני. אז תודה להסתדרות המורים ולעמותת המורים. עמותת המורים לקידום ההוראה והחינוך מיסודה של הסתדרות המורים. אתם לא מבינים כמה זה הציל אותי, באמת. משה שטיימץ, שלום. שלום קלמן. מה קרה ביפו היום? ראש ישיבת ההסדר, שירת משה, ישיבת הסדר בתוך העיר יפו, הרב אליהו מלי, הוא מנהל הישיבה, משה שנדוביץ', צועדים ברחוב בעיר, משוחחים ביניהם, לא יודע בדיוק לאן הם הלכו, ואז מגיעים לפחות שני צעירים ערבים ותוקפים אותם באלימות. בתמונה שאנחנו רואים כאן, אנחנו רואים מצד שמאל את מנהל הישיבה, משה שנדוביץ', כשהוא סופג ביתה. מי שמצלם את התמונה הזו, זו מנהל הישיבה, זה ראש הישיבה, הרב מעלי, הוא עוד מספיק להתעשת כאשר תוקפים את חברו, מוציא את הטלפון הנייד, מצלם, אבל אז אותם שניים תוקפים גם אותו. ראש הישיבה ומנהל הישיבה חוזרים אל בניין הישיבה, מספרים לאנשים שרואים אותם, אמרו לנו, אתם לא יכולים לעבור כאן, ותקפו אותנו, זה היה אירוע קצר, כך הם מתארים,
תוך זמן קצר מערבים את המשטרה, והיא צריך לומר, פועלת ביעילות, ותוך בערך שעתיים עוצרת שני חשודים. כרגע, משה שנדוביץ', מנהל הישיבה בבדיקות בחדר מיון, הוא נפגע קצת יותר מאשר הרב מלי, שממש בדקות אלו מוסר את גרסתו לחוקרים, שאמרנו כבר עצרו שני חשודים. כן, זה לא אירוע אלימות הראשון סביב הישיבה הזו בשנים האחרונות. זה מצטרף לסדרת אירועים בימים האחרונים, סרטונים שאנחנו רואים ברשת, שעולים ומתארים התקפות, בעיקר בירושלים, של יהודים שומרי מצוות, חרדים. בירושלים מדובר בחרדים, נכון, על ידי ממש, ערבים. זה ממש נהיה משהו ויראלי, זה התחיל בסרטון שכולנו ראינו מהרכבת הקלה, תיעוד שעלה לטיק טוק, אולי אפילו איזה אתגר טיק טוק של צעיר ערבי, נותן סתירה לצעיר חרדי שיושב ברכבת ומיד יורד ונמלט מהרכבת. מי שצילם את הסרטון, נאמר, נעצר כבר לפני כמה ימים, המשטרה עדיין לא מצאה את מי שנתן את הסתירה, ומה שאנחנו רואים זה סדרה של אירועים בתוך כמה ימים של תקיפות של בעלי חזות חרדית בידי ערבים, בעיקר באזור שער שכם, שם יש הפרות סדר בימים האחרונים סביב ענייני הרמדאן, והעובדה שהמשטרה כן נותנת או לא נותנת לצעירים לשבת במדרגות של שער שכם, מתפתחות הפרות סדר שבשוליהן אנחנו פשוט רואים את התופעה הזו, וגם במשטרה מבינים שזה ויראלי, שזה פשוט מדביק, והאירועים האלה חוזרים אחד אחרי השני, יש כמה עצורים, אבל התופעה הזאת נראית שרק הולכת ומתפשטת. משה, תודה רבה לך. מיכאל שמש, שלום. שלום, גל. ממש ברגעים אלה נפתחת מסיבת עיתונאים של יושב ראש יש עתיד, יאיר לפיד, מה יש לו לספר לנו? כן, אז המסר של יאיר לפיד מאוד מאוד אופטימי, הוא מדבר על מה שהוא מכנה עכשיו ממשלת אחדות, שעוד לא נראתה כמו אותה במדינת ישראל, מפלגות שבהן, שים לב קלמן, אף אחד לא מרמה אחד את השני. הוא מדבר על כך, מעלה איזשהו חיוך, כן. כי הרבה זמן לא היו כאן... התנצל, נפלט לחיוך, כן. הרבה זמן לא היו כאן ממשלות כאלה, בכל מקרה, לפיד מדבר על, על ממשלה שמרכיבים אותה, מפלגות גם מימין, שאנחנו מדברים על שר ובנט, גם משמאל, מרץ והמפלגות בגושה, בעבודה. גם באגף הערבי, באיזושהי תמיכה לפחות. אבל שים לב, הוא אומר, כולנו בממשלה ציונים, כולנו ישראלים, כך הוא מדבר, אני לא יודע בדיוק על איזה ממשלה הוא מדבר, כי אנחנו יודעים של... אולי בממשלה ציונים, אבל אלה שיחזיקו את הממשלה היו פחות ציונים, אין דרך אחרת, נכון? מתמטית. אולי באמת זה ההסבר, הוא מדבר על ממשלה שתתמך מבחוץ, עם מפלגות אחרות, בשורה התחתונה כאמור, אין כאן איזשהו משהו חדש שלפיד חושף, הוא כן חוזר על הקווים המרכזיים, לפי איך שהוא רואה את הממשלה שתוקם, הוא אומר בראשית דבריו, אני מסכים עם נפתלי בנט שאמר, בחירות חמישיות הן לא אופציה, ובהקשר הזה הוא מסכים עם בנט, אומר את זה צריך להוריד מעל סדר היום, ולהתחיל כבר ולדבר על איך שתראה הממשלה שתוקם. מיכאל שמש, תודה רבה לך. זקן. עכשיו אנחנו אומרים שלום לנתנאל איזק, המשנה לראש עיריית לוד. שלום לך. שלום קלמן, ערב טוב. עיריית לוד מאיימת לסגור בימים הקרובים את כל הכניסות לעיר, בעקבות אירועי ירי בלתי פוסקים. יש גם ישיבת מועצת עיר דחופה בהמשך השבוע. למי שלא חי בלוד ולא מכיר את המציאות הזאת, תן לנו קצת עזרה בלהבין את המציאות. מה שרואים עכשיו זה רק את מה שנקרא סוף התהליך. התהליך הזה מתחיל כמה שנים אחורה, כשבעצם... אנחנו חווים המון המון הצקות של ירי, של זיקוקים, של שבירת מראות, של הצקות לילדים ולבנות שהולכות ברחובות העיר. הדבר הזה הסלים בשנים האחרונות לכדי ירי ממש ממשי בין חמולות, וירי שאפילו התחיל להגיע לתוך שכונות מעורבות ואפילו יהודיות, וממש אנחנו רואים בחודשים האחרונים מערב פרוע נוסח לוד, שמתחיל ונגמר בדקירות, יריעות. אנחנו עכשיו חווים בשבועות האחרונים ממש זיקוקים מדי לילה, ירי, כדורים טועה כזה ואחר, מואזין בעוצמות שמהירות פשוט את כל העיר בשעות לא שעות, עם דגש על 4 בבוקר, וזה נראה שאנחנו עומדים פשוט בפני שוקת שבורה. זה כל לילה? ממש כל לילה? כל לילה. ממש כל לילה, וזה לא משנה גם השכונה, זה לא משנה אם אתה חי לכאורה בשכונה שאמורה להיות טובה יותר או טובה פחות מבחינת הגדרות כאלה ואחרות. פשוט כל העיר כמרקחה כבר, מה שנקרא, חודשים ארוכים, ואנחנו כבר לא יודעים אפילו מה לעשות, כי ברמה המקומית יש את היכולות המקומיות שלנו, בהסתמך על המשטרה, בהסתמך על הביטחון בעיר, אבל אנחנו כבר נמצאים ברמה אחת שהיא מעבר. הרי המדינה בסוף, מדינת ישראל, מדינה שיודעת להגיע למפחוך, או יודעת לשים לפי פרסומים כאלה ואחרים בבונקרים באיראן חומרי נפץ,
אני חושב שמדינת ישראל, במידה והייתה רוצה, הייתה יכולה להגיע לידי אותה משפחות, לקחת פשוט את הנשקים האלה. תגיד, אבל רגע, לפני זה, נתנאל, כמה מדובר בקטטות בין עבריינים, וכמה במשהו שיכול לסכן כל תושב חף מפשע שלא מעורב באירועים האלה? לא, תראה, ירי זה ירי. היריות האלה הן זולגות. זה לא שכדור נעצר במקום אחד, או שיש לנו פה ירי של צלפים שזה ירי מדויק. אבל אתה יודע, בשכונות שלנו, אתה יכול פתאום למצוא את עצמך מתעורר לידי צרורות שנורים על בתים כדי להזהיר כאלה ואחרים. יש ילדים שכבר נפצעו מהירי הזה. זה לא איזה משהו שאתה אומר, תשמע, אתה יודע, זה ירי במטווח, אז אין לנו בעיה. מדובר בירי פשוט ברחובות העיר. הורים לא עושים חשבון, הם פשוט עפים עד שהם נעצרים. אבל מה קרה בזמן האחרון? זה התגבר עכשיו? התגבר מאוד, כן. כן. כי מה, מה קרה? תראה, תשאל כל אחד ייתן לך פרשנות אחרת. שואל אותך את הפרשנות שלך. כן, הפרשנות שלי שפשוט נוצר יעדר הרתעה. אנחנו רואים הרי תהליך שבו משום מה למדינת ישראל מאוד קשה להתמודד עם עבריינות כזאת או אחרת, אם זה באכיפה על בנייה או בפינוי מבנייה בלתי חוקית כזאת או אחרת, וכעת אנחנו פשוט חווים תהליך. שאנחנו רואים אנשים עם נשקים בדרום, בצפון, בירושלים, בלוד, ברמלה, אתה יודע, רק דיברנו היום, הייתה כבר דקירה באזור התעשייה בלוד של שני שוטרים, אחד נפצע והשני נשרט, אבל אנחנו רואים שיש פה תהליך שפשוט אפשר להתמודד איתו. מה מוביל לתוך התהליך הזה? בסופו של דבר, אנשים נעצרים אחרי מספר מועט של שעות, או במקרה הטוב ימים, פשוט הוצאים החוצה ומשוחררים מתאי המעצר וחוזרים לעיר, זה הכל. תראה, אתם לא היחידים שמתמודדים, לא יודע, עיר מעורבת. בחברה הערבית אנחנו שומעים את הזעקה כבר הרבה מאוד זמן. מה אתה רוצה שיקרה ולא קורה? אני אגיד לך, תראה, קודם כל אני רוצה לציין גם, אני לא מטיל פה רפש, אומר, כל הציבור הערבי בלוד, ממש לא, ברור, דווקא ברור. חברי המועצה בלוד, עוזרים לנו ועובדים איתנו, וצריך להיזהר מההכללות האלה, כי יש המון ציבור ערבי שמפחד וירא. לא, לא, זה ברור, אני רק אומר, לוד היא לא העיר היחידה שמוקעת אלימות, אני שואל, מה אתה מצפה שיקרה ולא קורה? אני אגיד לך מה אני מצפה. חוץ מזה שתיפסק האלימות. אנחנו עיר שנמצאת במרכז הארץ, 5 קילומטרים מנתב"ג. מדינת ישראל צריכה להבין שאקדח שיורים במערכה ראשונה, יורה במערכה אחרונה. אז הנשקים כיום מופנים בתוך המגזר, הכדורים מגיעים גם אלינו, הכדורים האלה בסוף הנשקים האלה יגיעו למקומות אחרים ולמחוזות אחרים, ולא יישארו רק בתוך העיר לוד. אי אפשר להתעלם מהבעיה, צריך לעבור, פשוט לקור את זה מהשורש דלת דלת. אגב, אתה יכול להוסיף לזה עוד נקודה, גם בנושא של, אני לא יודע אם לקרוא לזה בדיוק על בנת כספים, אבל בתים שנרכשים בעיר במזוודות של מזומנים במיליוני שקלים, מס הכנסה צריך לדעת לחקור את הדברים האלה. הדברים האלה פשוט חומקים מתחת לרדאר, ומהצקות והטרלות לנשים שהולכות, או אתה יודע, הילד שלי כדי ללכת לבני עקיבא, שזה נמצא 400 מטר מהבית, אנחנו מסיעים אותם. הם פשוט מפחדים ללכת ברחובות העיר. כן, ילדים מפחדים ללכת לתנועת הנוער לבד? חד משמעית. חד משמעית, בטח. חווים מצקות, אלימות, רייסים של מכוניות, ילדים על אופניים חשמליים שמרביצים להם ובורחים. מה שתיאר פה מקודם לגבי הבחור החרדי ברכבת הקלה, אנחנו חווים את הדברים האלה פשוט מדי יום. אז עוד פעם אני חוזר שוב, אבל מה אתה רוצה שמשטרת ישראל תעשה, שתיכנס בית בית, שתחפש סליקים, מה? מדינת ישראל צריכה להקצות כוחות ופשוט לאתר איכן נמצאים הנשקים, לעבור ולשלוף את הנשקים האלה, אם צריך גם את העבריינים, לשים אותם במשפט, לשים אותם בתאי מעצר וחקירות. אבל אתה משנה לראש העיר, כשאתה מדבר עם מפקד תחנת המשטרה המקומית, מה הוא אומר לך כשאתה משמיע בפניו את הטענות ההגיוניות האלה מאוד? זאת בדיוק הנקודה. זה לא עניין של מפקד תחנה מקומית, כי מפקד התחנה, אגב, שהוא איש מדהים, קשוב לציבור, נמצא בעשרות קבוצות וואטסאפ, ונותן מענה להכל, גם להצלחות וגם לכישלונות. בסוף זה כמה דרגות מעל. צריך פה ממש כוח מובחר, יסם, מגב, אני לא יודע בדיוק מה, אבל שהמדינה תקצה לנו כוחות שיעברו בתוך הבתים, זה לא עניין לתחנה מקומית. תחנה מקומית תעשה מעצר ועוד מעצר ועוד מעצר, כמו שעושים, אגב, אתה יודע, חווינו ביום השואה זיקוקים. חווינו ביום הזיכרון זיקוקים. שנורים לך, אתה יודע, תוך כדי, אתה עומד בצפירה ויש לך זיקוקים שנורים עליך. הייתי אומר שזה בגלל חג הרמדאן, אבל אנחנו מבינים שלא, כי זה גם היה בשנים קודמות. זה קצת גדול על מפקד תחנה מקומית, לא שאני רוצה לפגוע בכבודו, זה עניין כבר למיגור ברור, ארצי. ברור, ברור. מה אתם מתכננים לעשות השבוע? אנחנו, יש לנו ישיבת מועצת עיר שתתכנס בעזרת השם ביום שלישי הקרוב בשעה 6. אנחנו מפה קוראים למשטרה לנקוט במעין חומת מגן בתוך המגזר הערבי, להקצות כוחות לעיר. אנחנו נגיע בסוף למצב שתראה, יש הורים, הרי כשהילד שלך בסכנה, השיקול דעת שלך כבר הופך להיות אחר. אנחנו כבר מדברים עם הורים שמדברים על הקמת סיירות פרטיות שהסתובבו ופטרלו בתוך העיר כדי להגן על הילדים שלהם. אנחנו נמצאים במצב שאם נצטרך, נשביט את העיר, נצא לרחובות, נצא לצמתים. בסוף כן. לא, חשוב להדגיש, זאת עיר מרכזית של צירי ברזל ומסילות ברזל של הרכבת, עיר שנמצאת בצמתים מרכזיים בדרך לכביש 6431, כביש 1 ונדבג, בתי משפט, עובדי בנקים. יש לנו בסוף, אגב,
ממש לפני 20 דקות, במהלך הפעילות המשטרתית שהייתה, נסתרת שוטר, נתקר שוטר, לאחר מכן פשוט נמצאו רכבים לעובדי אחד הבנקים שם, לדעתי בנק מזרחי, באותו מקום ממש, באותה צומת. זאת אומרת, יש לנו פה בעיה מערכתית שצריך לתקן ולטפל את הבעיה הזאת, וזה נמצא בידיים של מדינת ישראל, ואנחנו גם מצפים שהיא תעשה את מה שצריך. המשנה לראש עיריית לו, תודה רבה לך. תודה רבה לך, כאן. יאיר רטינגר, שלום. ערב טוב. ביום חמישי האחרון, יום העצמאות של מדינת ישראל, הלך לעולמו מנהיג נטור קרתא, הרב משה בק, דיברנו עליו בתוכנית הרדיו היום בבוקר. איתך אני רוצה לדבר עכשיו פחות על הרב הזה, ויותר לנצל את האירוע כדי לדבר על נטור קרתא. בוא נתחיל רגע מההתחלה, מה זה הארגון הזה? זה ארגון שנוסד בשנות ה-30, כאן בירושלים, ודחה את כל מגמות הציונות, ומה שקורה עם הארגון הזה, זה שהוא תמיד היה מאוד מאוד הוגדר על ידי האנטי-ציונות שלו, צריך להגיד, נטורי קרתא, שומרי העיר ושומרי החומות, זאת אומרת, אל תיגעו במשיחי, אתם אל תביאו כאן מגמות לאומיות חדשות, דחו את הציונות, ואז הכל היה יישוב הישן, יישוב קטן. בהמשך מגיע הרבי מסתמר, שהוא הופך את הסיפור של האנטי-ציונות למניפסט גדול בחיבור המפורסם שלו, ויואל משה, שהוא עד היום המניפסט האנטי-ציוני של אותם חוגים שלא משתתפים, צריך להגיד, אותם חוגים חרדים שלא משתתפים בתהליכים הפוליטיים. אלא מה? שנטור הכרתה, החוג הזה תמיד עמד מימין לקנאים של סתמר. ותמיד כל אחד שנעמד ליד נטור הכרתה, הוא נחשב מתון לידם, הוא נראה מתון לידם, הם היו תמיד הקיצוני שבקיצונים, ובאמת, מה שקורה לקיצונים, הם אכן התפלגו לאורך השנים הרבה מאוד פעמים, ואותו משה בר, הרב... כל אחד זיהה בקבוצה מישהו שהוא לא מספיק קיצוני. בדיוק, ובסוף תמיד נשאר אחד בחדר לבדו, וגם הוא יש לו טענות לגבי עצמו. אז עכשיו, אותו אחד שנמצא בקצה של הקצה, הוא אותו הרב משה בק, שהוא נמצא במונצי. הוא היה גר בישראל, יש לו סיפור מעניין בישראל, אבל יש כל הזמן איזושהי מערכת יחסים בינו לבין ההיסטוריה, קודם כל, של הקבוצה הזאת שנקראת נטורי קרתא. בוא נלך רגע, יאיר, אל מה שקורה פה בארץ. קודם כל, כמה נטורי קרתא כאלה יש בעולם כולו, וכמה מתוכם חיים פה בארץ? אני הייתי אומר שבסך הכל אנחנו מדברים על עשרות, על עשרות משפחות. זה הכל. קבוצה מאוד קטנה, זה קבוצה מאוד מאוד קטנה, אולי בלחץ מאוד, בסדר? אבל הם נמצאים בירושלים. הם נמצאים באזור ניו יורק, נקרא לזה ניו יורק רבתי, מונסי וכולי, וגם קבוצה קטנה בלונדון. והקבוצה הזאת, רואים אותם בכל מיני מקומות, כמו רואים אותם מפגינים עם דגלי פלסטין, רואים אותם עושים משמרות מחאה, והם תמיד נראים האנשים המוזרים האלה, ואכן לפני כמה שנים הם גם הגדילו לעשות, וגם נפגשו עם מנהיג איראן אז, אחמדינג'אד, זה מה שקרה. עכשיו, הקבוצה הירושלמית, גם היא עברה פילוגים. שהיא הקבוצה הכי מעניינת, כי זה נורא נחמד לצאת פה נגד מדינת ישראל, כשאתה פה, כשהכביש שנסלל ליד הישיבה שלך, זה המדינה הציונית צללה אותו, וגם השוטרים והחיילים ששומרים עליך, הם של המדינה הציונית הנוראית הזו. בדיוק, אז אני רק ברשותך, עוד מילה אחת אגיד בהקשר הזה, על הרב בק, כשהוא טען, למרות שהוא חי בישראל, הוא טען, אי אפשר לחיות בישראל, גם אי אפשר לבקר בישראל, מכיוון שאתה לא יכול לא לגעת באספלט שסללו הציונים. אז עכשיו, מכל הפילוגים האלה, בסופו של דבר, הוא מתייחס לקבוצה, קבוצה שנקראת אוהל שרה, כאן במאה שערים, והקבוצה הזאת היא יותר קרובה אליו אידיאולוגית. בקבוצה הזאת, למשל, מי שעומד, אני לא יודע, מנהיג באופן רשמי, מי שעומד בקבוצה הזאת, זה שני אחים, הבנים של משה הירש, שהיה, אם אתה זוכר, השר לענייני פלסטינים של ערפאת. אותו היינו מסתובבים עם ערפאת בכל מיני מקומות. בדיוק. ואחד הבנים שקוראים לו ישראל מאיר. ואני פעם אחת, הוא לא מתראיין הרבה לתקשורת ישראלית, אבל הוא פעם הסביר לי שכשהוא מתראיין לתקשורת זרה, אז הוא מציג את עצמו כמאיר ולא כישראל מאיר, שמה יתבלבלו הכתבים ויגידו ישראל, ישראל, והם יגידו, מה זה צריך להיות? זאת אומרת, טוב שמשה הירש לא קרא לאחד הילדים שלו ציון. כן. כי אז באמת היה נורא. אז הם באמת אין שום דבר מימינם, זו אותה קבוצה, הם נמצאים גם בישראל, ובאמת אותו בק, כל מה אמר, אתם חיים בעצם באיזושהי סתירה פנימית, אתם לא יכולים לחיות בישראל, אי אפשר גם לבקר בישראל. צריך להגיד את הדבר הבא, קלמן,
בסופו של דבר, הקבוצות האלה שהלכו כל הזמן ימינה, אני לא יודע אם אפשר לקרוא לזה ימינה, זה כל כך ימינה שזה שמאלה, אז הקבוצות האלה, בסופו של דבר, היה להם, הבעיה שלהם הייתה, היו שתי בעיות. האחת זה שהן הקצינו יותר מדי. והרי המסר שלהם תמיד הופנה אל המיינסטרים החרדי. אתם אלה, אתם אגודת ישראל, דגל התורה. משתפים פעולה. אתם בעצם משתפים פעולה, ואתם אתם לא באמת חרדים. אין הבדל ביניכם לבין המזרוחניקים הדתיים לאומיים. ההקצנה שלהם, שהגיעה לסיעה באותם מפגשים עם אחמדינג'אד, היא הדבר אחד. והדבר השני הוא יותר מעניין. הדבר השני הוא ההשגרה או הנורמליזציה של מדינת ישראל גם בחוגים הקנאים. זאת אומרת, אפשר להגיד שהמניפסטים עדיין מניפסטים. יש עדיין את המניפסט האנטי-ציוני, ויול משה, יש שלילה מוכללת של מדינת ישראל באותם חוגים, אבל הצעירים שלהם כבר לא כל כך שונאים את ישראל, ואצלם זה יותר הצהרה. כוחו של הרגל, התרגלו אלינו. בדיוק. יאיר אטינגר, תודה רבה לך. ערב טוב. אנחנו יוצאים להפסקה, ואחריה פיני רבינוביץ', אביה של דסי, זיכרונה לברכה, על מיזם ההכרה בשכול האזרחי. חברה, אחי. אומה. לי יש תיאוריה לגבי זה. אתה רוצה לשמוע את התיאוריה שלי? אין לך שירה, אחי. אני הכנתי בשבילך שירה, ואתה מוכן לעשות? כן, יאללה. אתה זורם איתי? איתך. Let's go! אתה מוכן ללהיט האהבה ההיסטרי הראשון שלך? 20 מיליון צפיות. 20 מיליון צפיות. קרפול קריוקי עם סטפן, הערב ב-10. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. יהודים! בשנה האחרונה נדדתי בין קהילות יהדות ארצות הברית. נפגשתי כאן עם כל מיני סוגי אנשים שהכירו לי אורח חיים יהודי שלא הכרתי. The woman at the airport told me straight up, you don't look Jewish. Oh, you do look Jewish, Natasha? You know, you're Jewish by choice. It's all choice. Are we still Am Echad? Of course we are. I'm their rabbi. And yet when I go to Israel, their own rabbi is not recognized. Karli meod, ve'ayizim ha'elem asrichot, bo nasi ezeh zariz. Ani mevin, Ivrit. הנה מה טוב ומה נעים. היהודי החדש, סדרה חדשה, מחר, אחרי המפקדת. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות. כשמקבלים חיוך חדש, חוגגים חיים חדשים. השתלות שיניים, מרפאות דוקטור יגאל בלן. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. תמיד ביחד. פסגות קרמל, רשת לדיור מוגן בחיפה והצפון. פיני רבינוביץ', שלום. שלום וברכה. כל מי שהיה פה לפני 25 שנים, נכון? זוכר את דסי, ביתך שנפטרה מסרטן, ואת המאבק שלה ושלכם כדי לקבל טיפול רפואי הוגן, ואת, אפשר לומר, אותה קורבן למאבק של יוקרה בין רופאים, אבל זה הרקע, ואנחנו מדברים היום על משהו אחר שאולי נולד מהעניין הזה, וזה המאבק שלך למען הכרה בשכול האזרחי. תסביר לי את הביטוי הזה, מהו שכול אזרחי? שכול אזרחי הוא כל שכול של הורי האח שקובר ילד על רקע מחלה, או כל נסיבות רגעיות אחרות. לצערנו, בשנה, ואני לא מחליט את שנת הקורונה, נפטרים מגיל לידה עד 24 כ-1,300 ילדים. מלידה עד 24 צעירים, ואין להם אף אחד. זאת אומרת, אף אחד לא בא, אף אחד לא מדבר איתם. אל ההורים. אני מדבר על ההורים, כן. מדבר על האחים. הם בכלל לא קיימים, זאת אומרת, הם לא נמצאים. זה לא דבר שאתה יכול לתת אותו מתחת לשטיח, הוא לא נמצא בכלל. וההורים האלה רוצים גם כן לדבר, לספר על הילדים שלהם, להנציח אותם, הם מאוד מפחדים שישכחו אותם. הם מאוד מפחדים, הם רוצים לנצח את השכחה. כן, אתה לא אוהב את ההשוואה לעניין הצבאי, אבל נשתמש בה רק לרגע קל כדי להגיד שבעניין הצבאי יש פחות, או אין חשש כזה בכלל, כי המדינה נמצאת פה, ויום הזיכרון לחללי צה"ל קיים פה, ואתה לכן מדבר על האזרחים. מה אתה רוצה שיקרה?
מה אפשר לשנות? אני רוצה שאנשים פשוט יפתחו את העיניים. יראו שיש סביבם משפחות שחוו שכול. יש משפחות שזקוקות לאמפתיה, לדבר על הילדים. הן רוצות שביום הזיכרון הפרטי שלהם, לדוגמה, יגיעו אליהם. אם אנחנו לוקחים למשל את הקהילה, האנשים בקהילה הדתית למשל, אז נותנים לה, לאדם, נותנים לו עלייה בשבת, שהרב ייגש אליו, אנשים מדברו, מי היה הבן שלך? תספק לנו קצת על הבן או הבת שלך. משהו שידעו שהילד הזה קיים, הילד הזה היה עתיד להיות גדול, וזה, אבל אף אחד לא מתייחס אליו. בוא נלך רגע למקום הפרטי שלך. איפה אתה הרגשת שחסר לך משהו כזה? כשהקמתי מהשיבה, שאני קורא לו פסטיזל, הרגשתי אפס לבד. אף אחד לא היה איתנו. העמותה שדסי הייתה, סגרה את הבסטה. הרווחה לא מגיעה, עד היום הרווחה בכלל לא מגיעה להגיד לך מה הזכויות שלך, שאגב אין שום זכויות. מישהו שיבוא וינחה אותך, מישהו שיבלמד אותך, מספיק, אבל אתה עובר, אנחנו עברנו את השלב הזה של ההודעה למחלה, שזה טלטלה, זה בום, זה משבר. עברנו שנתיים וחצי, דסי נפטרה, תקם, מה אתה צריך סודם? זה חתיכת פאזל של ארבע חלקים, ואתה רוצה להתחיל לחבר אותו. אתה לא יודע מאיפה להתחיל. אף אחד לא מראה לך, אף אחד לא בא אליך. השיבה הסתיימה, אתה לבד. אבל הכתובת כאן היא הקהילה האזרחית או המדינה? אם אני אומר, אני אומר קודם המדינה, והחברה הבאת עלייה. אז בוא נדבר על המדינה. מה צריך המדינה לעשות? אז המדינה, למשל, אני לא הייתי בא למדינה ואומר לה, תשמעו, תיתנו לכל אחד שנפטר, תיתנו לו זכויות. אבל יש פה, גם פה יש פה איזושהי אפליה. שבשלוש קטגוריות, בתוך השכול האזרחי, שזה תאונות דרכים, נפגעי המתה ומשפחות שאיבדו את הילד על רקע התאבדות, המדינה נותנת להם טיפול רגשי, לפחות טיפול רגשי, לא מדבר על דברים אחרים. לנו שום דבר. ברגע שאנחנו מגיעים לאותו מרכזים שמשרד הרווחה הקים, והתחנות בריאות המשפחה, אני מגיע עם אבא שאיבד ילד בהתאבדות, הוא מקבל טיפול חינם, אני צריך לשלם מחיר מלא, שזה מגיע לעשרות אלפי שקלים. אני רוצה את אותו יחס, אני רוצה לבטל את האפליה. זה אחד הדברים שאני מבקש. יש עוד כמה דברים שאנחנו הגשנו בקשה כדי להקל עלינו, וזה לא עולה כסף. לא עולה כסף. אנחנו קידמנו חוקים, למשל, קידמנו חוקים, שהחוק האחר, חוק אחד שהוא קידמנו אותו, שאבא שנמצא עם הילד שלו בבית חולים, שנה שלמה, שנתיים, איבד מקום עבודה, הוא זכאי היום, אחרי שהבן, אבא או אמא, שזכאי לשיקום מקצועי ידי ביטוח לאומי. אלה דברים שהצלחתם לקבל. שהצלחנו לעבוד, גם ויום, עוד ארבע שנים בפנסיה, והצלחנו לקדם את זה. יש, הכנסת האחרונה, את הכנסת ה-20, מאז אנחנו מחכים. כן, בוא נדבר במילה על המיזם שקידמת, שאתה קורא לו היום השמיני, כלומר, אותו יום שאחרי השבעה, אתה מנסה לפעול מול רשויות מקומיות, כדי להשיג מה בעצם, מה לעשות? שהמתנדבים, שכולם יהיו מחוברים, יהיו מתנדבים, יעברו הכשרה מקצועית של מטפלים. בכל רשות מקומית. בכל רשות מקומית. התחלנו, אני רוצה להגיד תודה לראש עיריית פתח תקווה ולצוות שלנו שם, למתנדבים. התחלנו עם זה שם, והיום הגיעו לנו דרך, אפילו, יש מהדברים שהעירייה לא יכולה לטפל. והמטרה היא מה? המטרה להגיע למשפחה ביום השמיני. ביתו נפטרה מסרטן? להיות איתם. להיות איתם עם המשפחה. אנחנו יודעים בדיוק מה הצרכים של המשפחה. כשבאים למשפחה, אתם צריכים משהו, יגידו לך, לא. אבל אנחנו יודעים בדיוק, הם צריכים ייעוץ משפטי, הם צריכים ייעוץ איך ללף הולך לכל מיני דברים שאנחנו יודעים מה המשפחה צריכה. שהשאיפה היא לייצר משהו בתפרוצת ארצית. לפרוצת, שיהיה קהילתית. והכל בהתנדבות. הכל התנדבות. אין לנו שום עובדים בעמותה. עוד מילה אחת על השבת הקרובה? השבת הקרובה היא שבת, אחד הדברים שאנחנו עושים זה שבת מודעות לשכול האזרחי. לקחנו את השבת הזו שהיא בדיוק בסיפור של בני אהרון. בני אהרון נפטרו, וידום אהרון. אנחנו נקרא בפרשה על אחרי מות בני אהרון, ואת הכל סביב, וזה יוצא לנו בדיוק בסיום ימי התשועה והזיכרון, שאנחנו אז פרסמנו בבתי הכנסת, ברשתות החברתיות, הגענו למתנסים, ילמדו גם במהלך השבת, בכל המסגרות, גם במגזר הדתי, גם במגזר הכללי, הכנו דפים לכל המגזרים, וגם במהלך השבוע ילמדו בשבוע של חמד. כדי להעלות את המודעות. להעלות את המודעות. פיני רבינוביץ', תודה רבה לך. תודה. רבה.
זהו, אנחנו סיימנו. אנחנו נהיה כאן גם מחר, באותה שעה, עכשיו, העולם היום עם מואב ורדי.